يدان مالا لماذا لمالا لماذا لمالا להסתכל עליי כולם, אני לא מכוערת. למטה, למטה. אוי ואבוי, מצב קשה פה. עוד הפעם, למעלה, למטה, למטה. אוי ואבוי. ילדים, אל תסתכלו על המדריכים שלכם ולא על ההורים, לא כדאי לכם. עוד הפעם. רגע, אני יודעת מה אני אעשה. יש שם איזה ארבע בנות מבוגרות שהן רק מדברות. אני מבקשת, ליאורה, בואי הנה.